הבריכה. וואו, שן, זה כזה קול. ככה בנראה עכשיו באמת, ובעיני כל אחד. אתה יודע, האוזניים שלך לא נראות כאלה גדולות. מגניב! לא צריך לחכות לחמשת המופלאים, אני יכול להיכנס לצ'ור גם, לוחם דרקון כזה סטייל. פה, יש לך המון תכונות טובות, אבל הגיוס, תחכום והרמונות לא נכללות בהן. אני מצטער פה, פשוט מסוכן מדי לשלוח אותך. אנחנו נחכה עד שהחמישייה תחזור ונקבל אותו. בואו תראה, יש לי עידון, תחכום, הרמוניות, ויש לי אבן כזה.